קטש. קטש של קטש, יופי של אסיסט לאנפל. סל ראשון למכבי תל אביב. אלכסנדר שם עם קטש. קטש פנוי לשלוש, פנימה! אנפל מתערב, והכדור של מכבי תל אביב עם קטש. מסיים את זה לבד, איזה יופי. ומינוס אחד. קטש לשלוש, יש! פעם שנייה קטש משלוש, שפר עם קטש, דימה! קטש שפר, הצמד הזה חוזר, איזה יופי! קטש בורח מפשוטין, איזה יופי! זה לקלט את השנייה של מנהל. תשמע, אם רואים את זה בניו יורק, הם לא יוותרו לו. 40 שניות לתום המחצית הראשונה. קטש לשלוש, דימה! חמש, ארבע, לוקח את הזריקה, איזה יופי, בנואר! הרגשתי מהלך השלוש. עכשיו בנואר, אנפל מול זכר פשוטין. יופי של אסיסט של אנפל לאלכסנדר, 48, 42, סך הכל מכבי תל אביב, עד עכשיו עם 8 אסיסטים, אנפל. אנפל? לאלכסנדר, איזה יופי! המפתם המרכזי בהתקפות של מכבי תל אביב במחצית השנייה, נדב אנפל עם אסיסט. שפר, מול מלסרדוב. קטש לשלוש, יש! איזו שלשה אדירה של קטש, החמישית שלו הערב, מתוך 7 זריקות, עד עכשיו 99-45. וזו שלשה של זכר פשוטין, שמכפיל את מאזן הנקודות של הרוסים במחצית. מאיר רדולוביץ' קיבל הרבה הרבה אשראי, ולא כל כך הצדיק אותו. אמרתי, רדולוביץ' הוא שחקן טוב, אבל הוא לא בעמדה שצריכים אותו. דרק שרפ! עם השלשה התשיעית הערב של מכבי תל אביב. פשוטין. הצליח לעשות את הנקודות ויש גם עבירה עליו. בנואר, עבירה שלישית. מהכניסה, משאיר את זה לאלכסנדר. אסיסט שביעי של עודד קטש. ולוויקטור אלכסנדר 16 נקודות. 92-67. 5 שניות לסיום, קצר מדי. וזהו, זכר פשוטין בחוץ. תם המשחק, ניצחון משכנע למכבי תל אביב. 92-69. ואחרי ניצחון כזה, אלי, בוודאי ידברו על זמנים חדשים במכבי תל אביב בעקבות הכישלונות האחרונים, ובוודאי זמנים חדשים לעודד קטש עם ערב פנטסטי. כן, ערב פנטסטי, ערב שראית גם בדקות האחרונות, הוא רוצה הכל, הוא רוצה, הערב הוא בא, אני לא יודע אם כדי לסיים גם ב-40 נקודות, אבל... שבוע שהקבוצה הרבה יותר מוכנה, אני גמרתי את זה לפני המשחק, שהיו אימונים טובים, ואני בטוח שאנחנו ננצח את המשחק, ובאמת סוף סוף שיחקנו כקבוצה, ואולי זה נראה משחק קל בסוף, אבל היא קבוצה טובה מאוד, למרות המאזן הדל שלהם. תראה, שמרנו היום באמת 11 דקות בחצי שני יוצא מן הכלל, ואני חושב שהשחקנים הבינו טוב מאוד שאנחנו קבוצת התקפה טובה, ויש פה מספיק שחקנים שיכולים לעשות בכל יום נתון למעלה מ-20 נקודות, ואיפה שננצח זה בצד הקבוצתי ובצד של ההגנה. היום שיפרנו את זה, ואני מקווה שזה ישתפר יותר.